אני יכול לאכול גלידה כל היום! אה, hey, שיחה מרבנו! מה קורה רבנו? היי hey, פושקה, היי hey, ריקו, איזה כיף לכם, אוכלים גלידה? מה פתאום אוכלים? רק אני אוכל! מה, אתה לא רואה? באמת? למה רק לך יש גלידה, ומי הביא לך אותה? דודה דינה, כשחזרנו מבית הספר, עברנו ליד הגלידריה שלה, אז היא הציעה לנו גלידה. אני לקחתי, אבל ריקו התבייש להגילה שהוא רוצה. אוי, ריקו, ריקו. הוא הפסיד, אמרתי לו! מי שמתבייש, מתייבש. נכון רבנו? תגיד לו. זה לא מדויק, פושקה. ביישנות זה לא תמיד חיסרון. לפעמים זה אפילו יתרון. מה פתאום? מי שמתבייש מפסיד תמיד. בוא ותקשיב מה לפרשת השבוע יש לומר בנושא. בזמן טקס חנוכת המשכן, משה מזמין את אהרון להתחיל בעבודת הקורבנות. וכך נאמר, ויאמר משה אל אהרון, קרב אל המזבח. רש"י מסביר שאהרון התבייש והיה ירד להתקרב למשכן ולכן משה היה צריך ממש לקרוא לו אבל ממה אהרון התבייש? אהרון התבייש כי הוא היה מעורב במסכת העגל ולכן הוא הרגיש לא ראוי לתפקיד אז משה אמר לו להפסיק להתבייש כי לכך הוא נבחר דווקא בגלל הבושה דווקא בגלל שהוא הרגיש לא ראוי הוא נבחר לתפקיד כי לפעמים קצת בושה פושקה סיתרון. סליחה על ההפרעה, ריקו חמוד, מרגיש לי שקצת התביישת לבקש ממני גלידה, אז הנה לך, וזו הגלידה האהובה עליי. וואו, איזה גלידה מגרה! הבאת גם לי, נכון? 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 פושקה, אתה כבר קיבלת, תתבייש לך. אין לך טיפת בושה?